חבר אמר לי פעם שאני אתחיל לחיות אחרי שכולם סביבי ימותו. סבתא, בראש שלך בכלל ללכת לבית אבות? אף אחד לא שאל אותי. תגיד, אתה עדיין מחפש שותף לדירה? כן. אחלה, אני יכולה להביא לך מישהי? מוזר איך אפשר לארוז את כל החיים במזוודה קטנה. איפה השוודית? זאתי? תגידי לי, איפה היא? כי אני יודע בדיוק איפה היא. כאן. זאת לא יושבת רגע. הפכה אותי לפרויקט שיקום שכונות. עם השנים אני הפכתי לאישה כל כך קטנה וכנועה. אז מעכשיו זו חקירה רשמית. מי קבר אותו? איפה סבא? אין לי מושג על מה אנחנו מדברים ואני כבר לא אוהב את זה. מה זה, את ישנת איתם? אחרת היו נעלבים. סבתא שלך נושקת הרבה יותר טוב. אני לא מתערבת בכל דבר. מושג פרטיות לא מוכר לך? נרדמת מול המחשב. לאחרת הטיח נפל. תסתמי! תקשיב, אתה לא יכול לחזור הביתה. תזוזי מהדלת! ראיתם אותי על אופנוע? מה אני אגיד לכם? אני חיה.